יצחק תשובה מציע בתל אביב דירה ב1.25 מיליון שקלים בלבד. כתבנו לענייני כלכלה מתן חודורוב בדק גם את האותיות הקטנות. כשהזוגות הצעירים דוחים קניית דירות עד שהפטור ממע"מ ייכנס לתוקף, דווקא תשובה מנסה היום לשבור את הקיפאון בשוק. 500 דירות מול פארק דרום בתל אביב יוצאו בקרוב למחירה החל מ1,280,000 ש"ח ל3 חדרים, פער של קרוב ל-20% לעומת המחיר הממוצע באזור. כמה דירות יש במחיר הזה? כמובן שזאת הדירה הזולה ביותר שיש לנו בפרויקט, וממנה אנחנו מטפסים, וכמובן שאלה מחירים התחלתיים. כלומר, יש רק דירה אחת כזאת? מדובר בדירות שעולות ומטפסות, והממוצעים שלהם בסופו של דבר יוצאות תמיד יותר מדירת המינימום. חוץ מהפארק מאחוריי, אין עדיין בשטח תשתיות, כמו מוסדות חינוך, כבישים או קניונים, שיתמכו בחיי הזוגות הצעירים כאן. כדי להרגיש ממש כמו בתל אביב, תצטרכו לחכות כמה שנים אחרי רכישת הדירה. ובכל זאת, כשמצד אחד הפארק ומצד שני המגדלים של תל אביב, אנשיו של תשובה מבטיחים שמדובר בעסקה הכי שפויה שתשיגו באזור, וכן היא גם עומדת בטווח המחירים שיזכו לפטור ממע"מ בתוכנית לפיד. אנחנו רוצים בעצם להיות חלק מכל דבר שיקל על אותם זוגות צעירים ומשפחות שקשה להם. כלומר, אתה יכול להתחייב שאם החוק הזה יעבור, מחירי הדירות שלכם לא ישתנו וכל ההטבה תגולגל לצרכנים. אנחנו נפעל על פי חוק. מחירי הדירות שלנו, כמו בכל פרויקט שאנחנו בונים, הם נעים לפי תנאי השוק. אלה מחירים שדיברתי, הם מחירים התחלתיים. כלומר, כן יכול להיות מצב שבו החוק יעבור ואתם תעלו את מחירי הדיור? אנחנו חושבים שלאורך זמן פרויקט כזה של 530 יחידות דיור, מן הסתם יבשר גם איזושהי עליית מחירים כתוצאה מתנאי השוק. ובזמן שבשוק הנדל"ן מנסים לשכנע אתכם לקנות עכשיו, תוכניתו של לפיד בצל הביקורת צולחת היום עוד מכשול. למרות החששות מהתנפלות ששוב תוביל להתייקרות של הנדל"ן, ועדת השרים לחקיקה מאשרת ברוב גדול את הפטור ממע"מ על דירה ראשונה. עכשיו השאלה אם זה מה שיעזור. כרגע המע"מ 0 נועד דבר ראשון לבלום את השוק ולאפשר לזוגות הצעירים שלא מסוגלים לקנות דירות, לאפשר להם לקנות. אני קורא לכל מי שלא חייב לקנות, שלא ימהר. המחירים ירדו. יש עכשיו מאות אלפי זוגות צעירים שיושבים על הגדר ובטוחים שהולכת ליפול עליהם מתנה של 200,000 שקל. הבעיה היא שיש רק 10,000 דירות כאלו מקסימום. וברגע שהצעירים יבינו את זה, תהיה התנפלות המונית על השוק והמחירים רק יעלו. ובין הדיבורים, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה חישבה שבשבע השנים האחרונות התייקרויות הנדל"ן בישראל הצטברו ל-98%. גם לפיד כנראה כבר מבין שמול המספרים האלה, פטור ממע"מ הוא תשובה חלקית בלבד.